היה לשים אותה בכיס, אחי. הוא באוטו יושב. יש לך פלמן, תגיד לי, אתה באמת הגזמת, אתה מסתכל? זה כן, זה יפה, זה 2,500 שקל הדבר הזה. זה 2,500 חופשי. נראה מה זה, אנחנו פותח את הספירים, אחי, עד עכשיו... וזה עוד כלום, מי הוא בכלל הדג הזה? כזה גודל דג. כן, נו מה? כזה גודל דג, כבר ראו כזה גודל, כל דג. לא גדולה, כן. ושוניות, וזאת כמו אלה. כאילו מדברות איתך. איתך אם אתה לוקח טיפה, אתה הולך לאיגוד איתך, אתה מדבר איתם כאילו... וואו, אתה לא מאמין. אתה יודע, הכל ברור. אתה לא מאמין. זה חייב פה לאחרים, וחייב להם פה חמצן, כאילו... איזה מערכת יש להוא? כן, זה אני לא יודע. להוא שאמר לך, כבר עם כל הקיר, יש לו מערכת כזאת, תקשיב. יש לו מערכת כזאת, אתה לא מאמין, כמו המטבח. כמו המטבח, כזאת מערכת. אתה לא מאמין. אתה לא מאמין איזה מערכת, יש לו בן אדם שמפעיל לו אותה. הוא מפעיל. כל טעות קטנה, כל משהו דג שאחר כך הוא מקשר ישר בבן אדם. קבל משכורת חודשית, 5,000. על הגברים בכלל. וואי.